אני מבנק יב, מנהל הסניף פה. אנחנו נתנו את החסות לאירוע של הסטודנטים. כבר שנה שלישית ברציפות, אם אני לא טועה, אני עושה את זה פעם שנייה כבר, ואני שמח ונרגש להיות עוד פעם בערב הזה, אני מקווה שכולם ייהנו. אדוני ראש העיר, לפני שנתיים קיבלתם החלטה ששינתה את חיינו. החלטתם לפתוח ולהקים תיק שעוד לא היה בעיר, תיק האקדמיה והסטודנטים. את התיק החשוב הזה, במיוחד לך כמחזיק תיק החינוך, הפקדתם בידיים של חברת המועצה, מעיין מור. יאללה. ואנחנו, בשם כל הסטודנטים בעיר, רוצים להודות לשניכם. על העשייה המדהימה ועל המהפכה שנעשתה פה. אמרנו מהפכה, תראו בעצמכם. בבקשה. 1, 2, 1, 2, 3, 4. It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm a hot air balloon, I could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Because I'm happy. Clap along if you feel like a room without a roof. Because I'm happy. Clap along if you feel like happiness is the truth. Because I'm happy. Clap along if you know what happiness is to you. Talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Is to you, 'cause I'm happy. Clap along if you feel like that's what you wanna do. Happy. Bring me down, cannon. Happy. Bring me down, my level's too high. Happy. Bring me down, cannon. Bring me happy. Down, I said. Bring me down, cannon. Bring me down, my level's too high. Bring me down, cannon. Bring me down. ציון. עברו כמעט שנתיים וחצי מאז שהקמנו את תיק האקדמיה והסטודנטים. אני גאה לומר, ואני בטוחה שאחרי כל מה שראיתם גם תסכימו איתי, שפה במעלה אדומים שמנו את ציבור הסטודנטים על המפה. יש בעיר עשייה ענפה ומשמעותית למען הסטודנטים, ואני אגלה לכם סוד, זו רק ההתחלה. העיר הזאת צריכה את האקדמיה.
היא צריכה את הסטודנטים, את החברה הצעירים בקהילה, לחזק את הקהילה, לסייע לנוער שלנו, להיות בהנהגת הנוער, בהנהגת העיר. ועובדה היא שבחרתי במעיין מור, שפעם הייתה יושבת ראש מועצת הנוער בעיר, ובחרתי בה כשהיא נבחרה להיות יושבת ראש אגודת הסטודנטים באוניברסיטה הפתוחה. ולא סתם נתנו לה את התיק הזה, בחורה מאוד מוכשרת, כי רצינו לקדם את הסטודנטים בעיר הזאת, ולהביא עוד סטודנטים לעיר מלא אדומים. קהילה חזקה מתברכת גם באנשים איכותיים. אנשים איכותיים זה החומר הדינמי שבקהילה, החומר האקטיבי שבקהילה, וזה הסטודנטים.